אק כולל אב סג מה, בון בעצמותו. וכל אחד מאלו הדלת נכללו מארבעתן ויוצאים ממנו גם כן אורות לחוץ שהם ענפיו. והאב הוא במוחין דילי, נגד אריך אנפין ואבא דאצילות ולעילה מגלגלת דיליי יש בו דוגמת בחינת עתיק דאצילות ושק דילי מאוזן ולמטה עד טבורו והוא כנגד בינה דאצילות. ומה ובון דילי מטבורו ולמטה כנגד זון דאצילות. כן. אור פנימי, אות א' קטנה, מפרשת אק. כולל. הנה הדרוש הזה שהתחלתי בו, הגם שהוא העמוק ביותר מכל דרושי הרב שבעולם ניקודים, והיה מהראוי להציגו בסוף החלק, אכן בדרוש הזה נתן לנו הרב המפתח אשר עליו הולך ומבאר את כל עניינים הבאים לפנינו בעשר ספירות הניקודים. ועל כן מוכרח המעיין לידע ולזוכרו היטב, בטרם שמתחיל לעיין בעצם הדרושים. ומתחילה צריכים לידע, באיזה פרצוף מפרצופי אק שהרב מדבר כאן, כי יש ה' פרצופים באק. ‫כנודע. אמנם, כבר הודיע אותנו הרב, אשר בבית פרצופים הראשונים דאק, שהם פרצוף הכתר דאק, ופרצוף אב דאק. אין לנו רשות לדבר בהם, ותחילת העסק הוא רק בפרצוף סג, שהוא מבחינת האוזן ולמטה. כלומר, שקומתו הוא עד בינה. כי בינה דרוש נקרא אוזן, כנודע. ובזה נדע כי הרב מדבר כאן מפרצוף השג דאק. וכל העניינים והפרטים שמתבערים לפנינו סובבים רק על פרצוף הזה. וזה אומרו שהוא כולל אב סאג מה בון בעצמותו. שהן ד' הקומות היוצאות על ד' בחינות הנודעות, שהן בחינה ג' הממשכת קומת חוכמה, המכונה הוויה דאב, ובחינה ב' הממשכת קומת הבינה, המכונה הוויה דסאג, ובחינה א' הממשכת קומת הזיר אנפין, הנקרא הוויה דמה, וקומת המלכות שנקרא בון, וכל אחד מהם כולל מארבעתם, כמו שמבאר והולך, ויוצאים ממנו גם כן אורות לחוץ שהם ענפיו, שהם מכונים שערות רישה ושערות דיקנה, הנאצלים מן הראש דה-סג דה-אק כמו שמבואר לפנינו. אכן תדע שכל המדובר שבכאן הוא רק מבחינת שורשים לפרטים אלו הנוהגים בעולם האצילות. ואף על פי שהם אינם כאן בפועל, מכל מקום כאן הושרשו, והאב הוא, הוא במוחין דיליי. וצריכים לזכור כאן כל שנתבאר בעניין האצילות ג' פרצופין הראשונים דאק, המובאים בדברי הרב בקיצור נמרץ, שלפרצוף האלף דאק מכנה שם התפשטות א', ולפרצוף אב דאק מכנה התפשטות ב', ולפרצוף סג דאק מכנה שם בחינה שנייה דהתפשטות דה ב'. ובכלל צריכים לזכור כל הדברים המובאים שם בדברי הרב וכל המתבאר באור פנימי שם, כי לא אכפיל כאן שום דבר, רק אבי השמות בלבד. וכבר ידעת שכל תחתון מלביש להעליון שלו רק מפה ולמטה. דהיינו, מהמקום שהושרש שמה, ויצא שם, שהוא המלכות של ראש העליון שלו. ולכן הכתר של ראש הסאג המכונה אוזן, משום שאור הבינה שנקרא אוזן מתלבש בכלי דה כתר כנודע, הנה הוא מלביש לפר... לפרצוף העליון ממנו, שנקרא אב, מפה ולמטה. ותדע שגוף דאבא זה, המלובש בהראש דה סג, הוא נעשה נשמה ומוחין להראש דה סג. וזה אומרו, והאב הוא במוחין דילי נגד אריך אנפין ואבא דה דאצילות. כי גוף אב המלובש בראש הסג הם לבחינת מוחין להראש דה סג. נגד אריך אנפין ואבא דאצילות, כי אריך אנפין הוא אבדמה שבאצילות, ואבא הוא אבדבון שבאצילות. שהי פרצופים דמה עם הי פרצופים דבון מתחברים שמה יחד, כמו שמבואר במקומו, וזה אומרו שבחינת הגוף של האב המלובש בראש הסג נבחן בערך של אריך אנפין ואבא דאצילות. <אח> ותדע שהדרוש הזה הוא לבאר את ההשוואה של ה' פרצופים דסאג דאק אל ה' פרצופים שבאצילות, כדי לידע איך ללמד מזה על זה. איך הענפים מתקשרים ומשתלשלים משורשיהם, גם איך ללמוד מן התחתון את העליון. והתועלת מזה מרובה לאין שיעור. דוגמה בחינת עתיק דה אצילות, פרצוף הכתר דה אצילות מכונה בשם עתיק, ואומר שלעילה מפרצוף האבד דה אק, יש עוד פרצוף ראשון, דהיינו פרצוף הכתר דאק, שהוא בהשוואה אל פרצוף עתיק שבאצילות, וסג דילי מאוזן ולמטה עד טבורו, כלומר פרצוף השג דאק, אשר קומתו עד הבינה הנקראת אוזן כנ"ל. אשר ממנו כל המדובר שבכאן, הוא נשלם ומסתיים על הטבור. וצריכים להבין מאוד מהותו של הטבור הזה, שעליו נסתיים פרצוף הסאג. כי טבור זה הוא כל הקוטב אשר כל פרטי עולם הניקודים סובבים עליו. ותדע שבאמת נמשך עדיין הסג עד סיום רגלי אק הפנימי, הנקרא פרצוף הכתר. אלא אחר כך, בצמצום הנהי, שהתבהר לקמן, עלה ונסתיים על הטבור. אלא רק רגלי הפרצוף אב נפסקו שם. והוא מטעם שמשם ולמטה הוא מקום המלכות דאק הפנימי, שהיא בחינה ד', ומתוך שהמלכות דפרצוף אב לא היה לה אלא עוביות דבחינה ג', על כן לא היה יכול להאיר להבחינה ד' של המלכות דאק הפנימי, שמקומה מכונה בשם טבור, כנודע. ועל כן נסתיימו רגלי פרצוף האב למעלה מטבור. אבל פרצוף הסג, שכל קומתו היא עד הבינה, ונודע שהצמצום לא היה רק על אור החוכמה לבד, ולא על אור הבינה, ועל כן יכול פרצוף הסג להתפשט ולהאיר גם למטה מטאבו, אף על פי שאין לה מסך דבחינה ד'; וכבר ידעת שפרצוף האב הוא התפשטות ב' של האק הפנימי, שהוא מתפשט וממלא את הכלים שנתרוקנו בהסתלקות האלף בסוד התפשטות ב', ולפיכך נמצא... שבחינות הזון דה אק הפנימי הנמצאים מטבור ולמטה נשארו בלי אור, כי התפשטות ב' שהוא אב אינו יכול להעיר להם, כי אין לו בחינת המסך המחויב להכלים דה בחינה ד', כנ"ל. ועל כן באו האורות דה פרצוף סג, ומילאו חסרונו של האב, כי המה נתפשטו אל אותם כלים דזון זון שלמטה מטאבור, שלא יכלו להתמלאות מהאב. ונמצא שהסתלקו את האורות של הכלים דה פרצוף הכתר דה אק, שנקרא אק הפנימי, לא יכלו להתמלות בחזרה אלא על ידי בית פרצופים, האב והסג, אשר האב מילא אותו עד הטבור, והסג מילא אותו מהטבור ולמטה עד סיום רגליו. <ש> <ש> והנה על דרך זה, שבפנימיותו כן הוא באורות שיוצאים ממנו, שהם ענפים כנזכר, כי שערות ראשו כנגד ענפי אב, ושערות דיגנה הם מאחיו, <coughs> כנגד ענפי שג, שבהם כלולים אבא ואימא, שבין שניהם לקחו ‫דינת דמע אחר תיקון. שהוא שם שג. הכולל שניהם, <coughs> והם נכללים במזלה דה דיקנה דה אריך אנפין. והבן זה מאוד, כי כן הוא כאן. ואז עדיין היה מתפשט סג עד רגלי אק. שוב עוד ב' והנה על דרך זה שבפנימיותו כן הוא באורות שיוצאים ממנו שהם ענפיו כנזכר כי שערות ראשו כנגד ענפי אב ושערות דיקנה הם מאכפ כנגד ענפי סג שבהם כלולים אבא ואימא שבין שניהם לקחו בינה דמה אחר התיקון. שהוא שם סג הכולל שניהם, והם נכללים במזלה דה דקנה דאריך אנפין. והבן זה מאוד, כי כן הוא כאן. ואז עדיין היה מתפשט סג עד רגלי אק. כן. עוד גימל. והנה מתחילה היה באק כך. ג' ראשונות שבו, שהם אב, כתר, סג, חוכמה ובינה, וזה הסג היה מחציו ולמטה, שהם הנקודות שבו, מלובש, מטבור ולמטה דאק, תוך מה הוא בון דאק. ‫וכל זה הוא פנימיות אק. עצמות, אורות וכלים. ד' ואחר כך, הוציא בחינות החיצוניות להלבישו. ‫התחילה הוציא אורות מאב הכולל הפנימי, שהוא הסערות של הכתר, המקיפים ראשו מבחוץ עד המצח ועד האוזניים, כנודע. ואחר כך הוציא שערות הזקן הנמשכים מסג הכולל, הנקרא ניקודים, שמהם נעשו כללות גימל מוחין שבו. תקרא שוב. שוב עוד דלת. ואחר כך הוציא בחינות החיצוניות להלבישו. הוא תחילה הוציא אורות מאבא כולל הפנימי, שהוא השערות של הכתר המקיפים ראשו מבחוץ עד המצח ועד האוזניים, כנודע. ואחר כך הוציא שערות הזקן הנמשכים מסג הכולל, הנקרא ניקודים, שמהם נעשו כללות גימל מוחין שבו. טוב, הלאה. ‫אות ה', ונמשכין תחילה סוד הטעמים דסג, שהיא אחפ עד טבורו, ואחר כך לא הוציא שאר בחינות לחוץ. יען, כי הם מלובשים תוך מה ובון. כנ"ל, כדרך אורות אב הכולל, שלא נתגלה ממנו רק הסערות הנמשכים מאב של אב הכולל, ושאר חלקם תמיר תוך סג הכולל. Mm -hmm. שוב, כן, אות okay. ה' ונמשכין תחילה סוד הטעמים דה סאג, שהיא אחאפ עד טבורו, ואחר כך לא הוציא שאר בחינות לחוץ. יען, כי הם מלובשים תוך מה ובון, כנ"ל, כדרך אורות אבא כולל, שלא נתגלו ממנו רק השערות הנמשכים מאב של אבא כולל, ושאר חלקם תמיר תוך סאגה כולל. והנה רצה להוציא גם מן מה ובון שבו הפנימיים, חיצוניותם לחוץ. ואז עלו כל בחינות סג הפנימיים, הטמונים תוך מה ובון הפנימיים, ועלו עמהם מה ובון הפנימיים, ואז אלו מה ובון, הם המן שלהם. אל הטעמים עצמם דסאג, שאינם מלובשים תוך מה ובון, והם בערך אבא ואימא אל ישסות. כי כמו שלצורך עבור זון מזדווגים אבא ואימא אל האין, וישסות נכללין עמהן, כן הכה. הטעמים סג, מזדווגים עם כל אב, ומכל שכן, שהנקודות תגין אותיות דסאג, מתחברים עמהם וטפלים להם. ולכן אינם עולים בשם, דוגמת ישסות הנ"ל. ואז מולידים בחינת בון דה חיצוניות, ולבושם לחוץ. ‫הרי נולדה הנקבה עתה תחילה. ‫שוב. ‫-שוב אות ו'. ‫והנה רצה להוציא ‫גם מן מה ובון שבו, הפנימיים, ‫חיצוניותם לחוץ. ‫ואז עלו כל בחינות סג הפנימיים. הטמונים תוך מה ובון הפנימיים, ועלו עמהם מה ובון הפנימיים, ואז אלו מה ובון הם המן שלהם, אל הטעמים עצמם דסג, שאינם מלובשים תוך מה ובון, והם בערך אבא ואימא אל ישיסות. כי כמו שלצורך עבור זון מזדווגים אבא ואימא אילאין וישסות נכללין עמהם, כן הקה, הטעמים דסאג מזדווגים עם כל אב, ומכל שכן, שהנקודות תגין אותיות דסאג מתחברים עמהם ותפלים להם. ולכן אינם עולים בשם דוגמת ישסות הנ"ל. ואז מולידים בחינת בון דה חיצוניות, ולבושם לחוץ. הרי נולדה הנקבה עתה תחילה. ‫דברי הרי עוד זין כוכבית. כשעלה ברצון המאציל, להאציל עולם הניקודים, וכוונתו הייתה לעשות להם בחינת כלים, כדי שיהיה כוח בעולמות התחתונים לקבל אור העליון, וראה המאציל אין סוף, כי עדיין אין כוח ויכולת בתחתונים לקבל האורות האלו, היוצאים דרך נקבי העיניים, אשר הם מתפשטים ממקום הטבור של אק עד רגליו, כמו שהתבאר, לכן קודם שהאציל האורות האלו היה עוד צמצום ב' אחר באק, על דרך הצמצום הנזכר לאל באינסוף, והוא שכל האור שהיה מתפשט בתוך פנימיותו של אק, הזה, ממקום טבורו ולמטה, העלה הוא למעלה ממקום הטבור, בחצי גופו העליון, ונשאר מקום הנזכר מן הטבור ולמטה, בלי אורות. שוב אות זין. כשעלה ברצון המעציל להאציל עולם הניקודים וכוונתו הייתה לעשות להם בחינת כלים כדי שיהיה כוח בעולמות התחתונים לקבל אור העליון וראה המעציל אין סוף כי עדיין אין כוח ויכולת בתחתונים לקבל האורות האלו היוצאים דרך נקבי העיניים, אשר הם מתפשטים ממקום הטאבור של אק עד רגליו, כמו שהתבאר, לכן קודם שהאציל האורות האלו, היה עוד צמצום ב' אחר באק, על דרך הצמצום הנזכר לאל באינסוף. והוא שכל האור שהיה מתפשט בתוך פנימיותו של האק הזה, ממקום טבורו ולמטה, העלה הוא למעלה ממקום הטבור, בחצי גופו העליון, ונשאר מקום הנזכר מן הטבור ולמטה, בלי אורות. עוד חטא. והמשכיל יבין וידמה מילתא למילתא, דבר מתוך דבר, איך בכל העולמות הנאצלים, המאירים בעולם שלמטה מהם, תמיד הם בחינת חצי תחתון דתפארת ונהי. כי הרי מצינו, איך חצי תפארת ונהי דזיר אנפין, מאירים בנוקווי. ונהי דאריך אנפין ואבא ואימא, מאירים לזיר אנפין. ונהי דעתיק יומין, לאריך אנפין. וכן התפארת ונהי הזה דאק, מאירים לעתיק יומין ולכל עולם האצילות, כמו שהתבאר. עוד מזה התבאר לך. כי בכל זמן הוצאת אורות להאצילם צריך עניין הצמצום, והתבאר למטה במקומם, איך גם אריך אנפין צמצם אורות נהי שלו כדי להאציל את זר אנפין ונוקווי. ודי למבין. שוב עוד חטא. והמשכיל יבין וידמה מילתא למילתא, איך בכל העולמות הנאצלים, המאירים בעולם שלמטה מהם, תמיד הם בחינת חצי תחתון דתפארת ונהי. כי הרי מצינו, איך חצי תפארת ונהי דזיר אנפין, מאירים בנוקווי. ונהי דאריך אנפין, ואבא ואימא, מהירים לזיר אנפין, ונהי דעתיק יומין לאריך אנפין, וכן התפארת ונהי הזה דאק, מהירים לעתיק יומין ולכל עולם האצילות, כמו שהתבאר. עוד מזה יתבאר לך, כי בכל זמן הוצאת אורות להאצילם, צריך עניין הצמצום. והתבאר למטה במקומם, איך גם אריך אנפין צמצם אורות נהי שלו כדי להאציל את זרען פין ונוקווה. ודי למבין. תלמוד עשר הספירות, חלק ו, עשר הספירות של עולם הניקודים. אות א' בדברי הארי. אק כולל אב, סג, מה, בון, בעצמותו. וכל אחד מאלו הדלת נכללו מארבעתן ויוצאים ממנו גם כן אורות להוץ שהם ענפיו. והאב הוא במוהין דילי, נגד אריך אנפין ואבא דאצילות ולעילה מגלגלת דיליי יש בו דוגמה בהינת עתיק דאצילות, ‫ושג דילי, מאוזן ולמטה עד טבורו, והוא כנגד בינה דאצילות. ומה ובון דילי, מטבורו ולמטה, כנגד זון דאצילות. ‫פנימי? ‫כן. ‫-אות א', אק כולל. הנה הדרוש הזה שהתהלתי בו, הגם שהוא העמוק ביותר מכל דרושי הרב שבעולם ניקודים, והיה מהראוי להציגו בסוף החלק, אכן בדרוש הזה נתן לנו הרב המפתח, אשר עליו הולך ומבאר את כל עניינים הבאים לפנינו, בעשר ספירות הניקודים. ועל כן, מוכרח המעיין לידע ולזוכרו היטב, בטרם שמטהה לעיין בעצם הדרושים. ומתחילה צריכים לידע, באיזה פרצוף מפרצופי אק שהרב מדבר כאן. כי יש ה' פרצופים באק, כנודע. אמנם כבר הודיע אותנו הרב, אשר בבית פרצופים הראשונים דאק, שהם פרצוף הכתר דאק, ופרצוף עב דאק, אין לנו רשות לדבר בהם. ותהילת העסק הוא רק בפרצוף סג שהוא מבחינת האוזן ולמטה. כלומר, שקומתו הוא עד בינה, כי בינה דרוש נקרא אוזן כנודע. ובזה נדע כי הרב מדבר כאן מפרצוף הסאג דאק, וכל העניינים והפרטים שמתבהרים לפנינו סובבים רק על פרצוף הזה. והאב הוא במוהינדילי. וצריכים לזכור כאן כל שנתבער בעניין אצילות ג' פרצופין הראשונים דאק, המובאים בדברי הרב בקיצור נמרץ בהלק ה' שלפרצוף האלף דאק מכנה שם התפשטות א', ולפרצוף עב דאק מכנה התפשטות ב', ולפרצוף סג דאק מכנה שם בהינה שנייה דהתפשטות ב' עיין שם. ובכלל צריכים לזכור כל הדברים המובאים שם בדברי הרב, וכל המתבאר באור פנימי שם כי לא אכפיל כאן שום דבר רק אבי השמות בלבד. וכבר ידעת שכל תחתון מלביש להעליון שלו רק מפה ולמטה. דהיינו, מהמקום שהושרה שמה ויצא שם, שהוא המלכות של ראש העליון שלו. שמשם יוצא ונאצל התהתון. ולכן, הכתר של ראש הסג המכונה אוזן, משום שאור הבינה שנקרא אוזן מתלבש בכלי דקטר, כנודע. הנה הוא מלביש לפרצוף העליון ממנו, שנקרא אב, מפה ולמטה. ותדע שגוף דאב הזה, המלובש בהראש סאג, הוא נעשה נשמה ומוחין להראש דה סאג. כן. וזה, אומרו, והאב הוא במוחין דילי נגד אריך אנפין ואבא דה אצילות. כי גוף אב המלובש בראש הסג, הם לבחינת מוחין להראש דה סג. כי אריך אנפין הוא אב דמא שבאצילות ואבא הוא אב דבון שבאצילות. שהי פרצופים דמא עם הי פרצופים דבון מתהברים שמה יחד, כמו שנראה במקומו. וזה אומרו שבהינת הגוף של האב המלובש בראש השג, נבהן בערך של אריך אנפין ואבא דאצילות. ותדע שהדרוש הזה הוא לבאר את ההשוואה של ה' hey, פרצופים דסג דאק אל ה' hey, פרצופים שבאצילות, כדי לדע איך ללמוד מזה על זה. איך הענפים מתקשרים ומשתלשלים משורשיהם, גם איך ללמוד מן התהתון את העליון, והתועלת מזה מרובה לאין שיעור. דוגמה בהינת עתיק דה פרצוף הכתר דה מכונה בשם עתיק, ואומר שלעילה מפרצוף העב דאק יש עוד פרצוף ראשון, דהיינו פרצוף הכתר דאק, שהוא בהשוואה אל פרצוף עתיק שבאצילות. וסאג דילי מאוזן ולמטה עד טבורו, כלומר פרצוף הסאג דאק אשר קומתו עד הבינה הנקראת אוזן כנ"ל, אשר ממנו כל המדובר שבכאן. הוא נשלם ומסתיים על הטבור. וצריכים להבין מאוד מהותו של הטבור הזה, שעליו נסתיים פרצוף הסג. כי טבור זה הוא הקוטב אשר כל פרטי עולם הניקודים סובבים עליו. ותדע שבאמת נמשך עדיין הסאג עד סיום רגלי אק הפנימי, הנקרא פרצוף הכתר. אלא, אחר כך, בצמצום הנהי שהתבאר לקמן, עלה ונסתיים על הטבור. אלא, רק רגלי הפרצוף עב נפסקו שם. והוא מטעם שמשם ולמטה הוא מקום המלכות דאק הפנימי שהיא בהינה הדלת. ומתוך שהמלכות דפרצוף עב לא היה לה אלא עוביות דבהינה גימל, על כן לא היה יכול להאיר להבהינה ד' של המלכות דאק הפנימי, שמקומה מכונה בשם טבור, כנודע. ועל כן, נסתיימו רגלי פרצוף העב למעלה מהטבור. אבל פרצוף הסג, שכל קומתו היא עד הבינה, ונודע שהצמצום לא היה רק על אור החוכמה לבד, ולא על אור הבינה, ועל כן יכול פרצוף השג להתפשט ולהאיר גם למטה מהטבור, אף על פי שאין לה מסך דבהינה ד'. וכבר ידעת שפרצוף העב הוא התפשטות ב' של האק הפנימי, שהוא מתפשט וממלא את הכלים שנתרוקנו בהסתלקות האלף, בסוד התפשטות ב', כמו שראינו בחלקים הקודמים. ולפיכך נמצא שבהינות הזון ד'אק הפנימי הנמצאים מטבור ולמטה נשארו בלי אור. כי התפשטות ב' שהוא עב אינו יכול להעיר להם, כי אין לו בחינת המסך המחויב להכלים דבחינה ד' כנ"ל. ועל כן באו האורות דפרצוף סג ומילאו חסרונו של העב, כי המה נתפשטו אל אותם כלים דזון שלמטה מתעבור. שלא יכלו להתמלות מהאב, ונמצא שהסתלקות האורות של הכלים, דה פרצוף הכתר דה אק, שנקרא אק הפנימי, לא יכלו להתמלות בהזרה, אלא על ידי בית פרצופים, העב והשג, אשר העב מילא אותו עד הטבור. והשג מילא אותו מהטבור ולמטה עד סיום רגליו. והנה, השג עצמו מתהלק בעצמו לטעמים ולנקודות, שהם הכתר דגוף והטית ספירות תחתונות דגוף שמחוכמה ולמטה. כי רק התפשטות הראשונה של הפרצוף. בטרם שהתחיל להתמעט הוא אור ישר של אותו הפרצוף המכונה אור רעמים. אבל מאותו הרגע שהתחיל להזדכך המסך ולהתמעט מקומתו, אף על פי שאור העליון אינו פוסק מלהזדווג עמו בדלת הבחינות של זיכוכו, הוא מוציא על דרכו דלת הקומות חוכמה ובינה וזרנבין ומלכות. אמנם, הם כבר אינם בינות אור של רעמים, ועל כן המה מכונים נקודות.